La madre judía, no hay en el mundo como a ti. La madre judía no conoce muy bien mi corazón. La casa se hincha de luz con mi madre querida. La vida sin tu amor es muy triste y oscura, y agua y fuego ya va a guardar sus físicos. Ninguno se atreve a tocarlos, ninguno se atreve a hacerles mal. Hoy, hoy, querida madre, con paciencia grande, hermosura mi vida, bendice sos. No hay todo el mundo como mi madre. Judía, madre mía. La madre judía, no hay en el mundo como a ti. La madre judía conoce muy bien mi corazón. La casa se hincha de luz con mi madre querida. La vida sin tu amor es muy triste y oscura. אמא יהודיה, הכל תעשה למען ילדיה. אמא יהודיה, לא תחסוך לשנייה למען ילדיה. La casa se hincha de luz con mi madre querida. La vida sin tu amor es muy triste y oscura. En agua y fuego ya va a guardar sus hijos. Ninguno se atreve a tocarlos, ninguno se atreve a hacerlos mal. Hoy, hoy, querida madre, con paciencia grande, hermosa de mi vida, bendicha sos. No hay en el mundo como mi madre. Oh, querida madre, con paciencia grande, hermosura mi vida, bendice sos. No hay todo el mundo como mi madre. Judía, madre mía. Leonid. יפה. לא הכרתי את מוסיקו. בשבוע הזה של יום האישה הבינלאומי פתחנו עם האישה הכי ראויה והכי אהובה על כולנו, אמא. את מילות השיר כתב מושיקו כהן, שרו מושיקו כהן ודגנית דדו. במהלך הרצאה נשמיע עוד שני שירים. ערב טוב לכל שוחרי התרבות הלדינו, ברוכים הבאים למפגשנו השלישי בסדרה אומנות ותרבות חזותית במורשת יהדות ספרד. המרצה שלנו לסדרה זו הוא מר שלום צבר, פרופסור אמריטוס לאומנות יהודית ופולקלור מהאוניברסיטה העברית בירושלים. פרופסור צבר עוסק באומנות ותרבות יהודית, חוקר חומרים
מנהגים ומאגיה של קהילות יהודיות באירופה ובארצות אסלאם. גם סדרה זו היא תוצאה של שיתוף פעולה בין הרשות הלאומית לתרבות הלדינו לבין החוג לשימור וקידום תרבות הלדינו, ומוגשת לכם באהבה. ההרצאה היום תעסוק בחג פורים ובמגילת אסתר בקרב קהילת אנוסי פורטוגל שהיגרו להולנד בתקופת תור הזהב. היא תימשך כשעה, בסיומה נפתח את המיקרופונים לשאלות של המשתתפים. בפתח הדברים אני מזמין את פרופסור תמר אלכסנדר, יושבת ראש הרשות הלאומית לתרבות הלדינו, לברך את המפגש. בבקשה תמר. תודה רבה, ערב טוב, ברוכים הבאים, אני שמחה לראות את כל הקהל, גם שוחרי הלדינו הקבועים שלנו, ואפילו נמצא איתנו מר קירשברג, המבקר של הלדינו, אז אנחנו צריכים להיזהר כי הוא מבקר את הפעילות הזאת גם כן. זאת ההרצאה השלישית עם פרופסור צבר, אני אישית מחכה לזה כל חודש, וההרצאה הבאה, 4 לאפריל, כמובן על אגדות מאוירות לפסח, והאגדות ממש אגדות יפהפיות יש, כולנו מכירים את אגדת סרייבו. היום פורים והאנוסים, אז 2 הערות יש לי. קודם כל, יש קשר מיוחד בין האנוסים ובין חג פורים, חג האהוב והמיוחד לאנוסים, בגלל המלכה אסתר, שגם היא הייתה אנוסה. בארמון המלך היא הייתה אנוסה, היא הסתירה את היהדות שלה, ורק כשהגיע הרגע הנכון, היא גילתה שהיא יהודייה בגאווה, והצילה את עם ישראל כולו, כך שאסתר הפכה לסמל ומופת לכל היהודים האנוסים. הערה שנייה בכיוון אחר, שיש פתגמים שהתפתחו על פורים, והדמויות מן האגדה קיבלו ביטויים בחיי היום-יום. אז ככה, בזכות הפתגמים והביטויים, החג יוצא רק מחודש אדר, לא זוכרים אותו רק פעם בשנה, אלא זוכרים את פורים, את המן, את מרדכי, את אסתר, זוכרים אותם דרך הביטויים לאורך כל השנה. 5 דוגמאות. Después de פורים פלטיקוס, אחרי פורים משלוח מנות, כולנו מכירים, מאוד מפורסם, והכוונה עבר זמנו, בטל קורבנו. גם הדמויות של ההגדה קיבלו ביטויים שמשתמשים בהם בחיי יום-יום. למשל, פזרסה או עזרסה דל מרדכי, העמיד פנים של מרדכי, כלומר לא שומע, לא רוצה לשמוע, לא יודע, ובמגילה יש לזה הקשר מאוד חיובי. כשהמן היה אומר למרדכי, למה אתה לא משתחווה לי, הוא היה העמיד פני חירש ולא שומע, לא שומע מה שמדברים עליו. בחיי היום-יום זה לא תמיד חיובי, אלא לפעמים זה התעממות, התחמקות, ורעיון דומה גם בפתגם הבא, מרדכי מיאמו קקאיקוס ונדו. קוראים לי מרדכי, אני מוכר בוטנים. מה אתם רוצים ממני? לא יודע כלום, לא יודע מי התקוטט, אמא שלי סיפרה, בשוק הייתה קטטה, שאלו אנשים, מי התחיל, מה קרה? אז מישהו אמר, קוראים לי מרדכי, אני מוכר בוטנים, מה אתה רוצה ממני? אל תערב אותי. וכמובן שהמן שהוא סמל לאיש הרשע, מתנחמים כשרואים רשעים ואומרים, מי שזומם רשע, יקרה לו מה שקרה להמן. כן, פן סמל סאבולטה על הדאמן. הוא יקרה לו, יתלו אותו על עץ כמו שתלו את המן, והדוגמה האחרונה, שהיא גם מנחמת, לפעמים גם איש רשע יכול להפך לאיש טוב. כלומר, המן, או מי שמתנהג כמו המן, יכול להפוך למרדכי. הבולטרסה דאמן המרדכי. אז נקווה שזה יקרה לכל הרשעים, שיחזרו בתשובה, ואני מאחלת לנו ולכולנו חג שמח, פורים אלגרה. פרופסור צבר, פורטוגל ארץ כל כך יפה, למה לעבור לאמסטרדם? מה גם שבאותה תקופה לא היו חלונות אדומים שם. כן, אבל מה שהיה בפורטוגל, תכף נשמע.
טוב, תודה באמת לאלברט ולתמר על ההקדמה. תמר כבר אמרת כמה דברים שתכננתי להגיד, אז זה יחסוך לי כמה דקות, זה טוב. זה טוב, אוקיי. אז באמת אנחנו בהרצאה הזאת סוטים מהסדר שתכננתי בהתחלה, כי רציתי עוד להישאר בספרד של ימי הביניים, אבל בגלל החגים אנחנו משנים את התוכנית, והערב נדבר על קהילת האנוסים של פורטוגל, ועל פורים באמסטרדם. חילקתי את ההרצאה לשניים, בחלק הראשון אני אדבר קצת על מה קרה בפורטוגל, ומה הביא את האנוסים להגיע לאמסטרדם, ובחלק השני נתמקד בפורים. אז אני רוצה להתחיל באמת בחיים היהודיים בפורטוגל לשנייה לפני הגירוש, ואני מראה לכם פה אולי את הריכוז, מקום שבו היה הריכוז הגדול ביותר של יהודים לפני 1497 בעיר ליסבון, ברובע אלפאמה, שאנחנו רואים אותו פה על שפת הים, ברובע הזה שהוא היום הרובע העתיק, והוא היחיד בליסבון שלא נהרס בכל רעידות האדמה שהיו שם, ברובע הזה גרו הרבה יהודים בעבר. אני אומר לכם במקום שהיה בית הכנסת, הקיר הזה שאנחנו רואים כאן בצד שמאל, הוא קיר תמך ששרד מבית הכנסת הגדול שהיה בליסבון, ועדיין אתם תמצאו שם שרידים בשמות הרחובות. אני אומר לכם בשכונה שם את הרחוב של השכונה היהודית, שעדיין השלט הזה נמצא ומצביע על הקיום היהודי במקום. באותה תקופה שבה לפני הגירוש, ממש בעשור האחרון, או שני העשורים האחרונים, יהדות פורטוגל הגיעה לשיאה, דבר שהוא נשמע קצת מפתיע, היא אולי הייתה הקהילה הכי מצליחה מבחינה של לפחות עושר כלכלי, וגם במידה רבה רוחני, בהשוואה לקהילות אחרות באירופה, ובניגוד גמור למה שקורה בספרד באותם שנים. אולי אם תהיה לנו הרצאה על הגירוש, אני אחזור לזה, אבל אחת העדויות היא מתחום האומנות, ואנחנו רואים שכתבי היד המפוארים והיפים ביותר ששרדו מחצי איברי מהמאה ה-15, הם כולם תוצרת ליסבון. אני מראה לכם פה אחד מהם רק, תנ"ך ליסבון המפורסם, עמודים בודדים ממנו, אבל הוא באמת שווה קריאה ובדיקה באינטרנט למי שיש לו זמן. אוקיי, אז בואו נחזור לתנ"ך ליסבון, שאני מראה לכם פשוט כדי שתיכנסו לאווירה ותבינו באמת איזה תרבות יהודית הייתה בשנים האלה של ממש דור לפני הגירוש. אנחנו רואים את העמוד עם הקולופון, שבו הסופר מוסר פרטים על עצמו, אני אראה לכם אותו בהגדלה, רק שנייה, ועכשיו הפסדתי את אוקיי. אני הסופר, שמואל בן מוסא, כתבתי וכולי, הוא מתאר למי הוא כתב את הספר הזה, והוא מתאר בדיוק מתי הוא סיים אותו, ושימו לב את שם המקום שהוא כתב במדינת לשבוע, זאת אומרת, השם של העיר שבה מתרחש הרבה מהאירועים שלנו לפני הגירוש, הוא משתמש במילה מדינה, מדינה כי בעצם מהערבית, מדינה זה עיר, ועדיין משתמשים בביטוי הזה בפורטוגל, גם יהודים וגם אחרים, כמובן מוסלמים שעוד היו. אז הוא גם כותב, אתם רואים, את היום המדויק שהוא כתב וכו'. התנ"ך הזה מלא מלא באמת ידע ומקורות היהדות, והוא מקושט בצורה מופלאה, ואנחנו גם רואים משפחות העשירות שהיו שם, שכנראה הזמינו אותו, שיש להם שלטי האצולה, הרבה לפני שאנחנו מכירים את התופעה באיטליה למשל, של הרנסנס ושל הברוק, זה כבר מתקיים בפורטוגל. עוד עדות לעושר ולמעמד החשוב של יהדות פורטוגל בשנים האלה שכבר יש אינקוויזיציה בספרד למשל, זה התמונה הזאת, אני מראה לכם כאן, שוב פעם אני אוהב לראות את זה דרך אומנות, של גדול הציירים הפורטוגלים במאה ה-15, זו תמונה שנמצאת היום במוזיאון הלאומי של פורטוגל בליסבון, והיא מראה את האצולה של פורטוגל, שימו לב לשנים ואמצע המאה ה-15, עוד פעם דור לפני הגירוש, האצולה של פורטוגל, המלך והאצולה של הכנסייה, ובין האנשים האלה, בין כל האנשים פה שאת כולם אפשר לזהות, וכמובן לא לבזבז כאן גם את הזמן, וזה לא חשוב לנו כרגע, אבל כל הדמויות האלה פה הן דמויות שניתנות לזיהוי,
ביניהם האדם שעומד בצד ימין, שאני אומר לכם פה בהגדלה, הוא היה הרב הראשי של פורטוגל. בפורטוגל היה מעמד כזה, שהמלך כל כך אהב והחשיב את היהודים שלו, שהוא מינה להם מטעמו איש חצר, שיעבור בכל הקהילות, ויטפל בהם, ויבדוק את כל הבעיות שיש להם, וגם יביא מיסים וכו'. וזה היה הרב הראשי, יש לנו מושג כאן של רב ראשי לפני שזה קיים בכל ארץ אחרת, מה שנקובל אחר כך יותר, והוא ממונה מטעם המלך. איך אני יודע שזה הרב, איך יודעים שזה הרב? הוא מחזיק ספר ביד, הוא גם לבוש בצורה שונה מאחרים, וכובע על הראש, ואת הספר הוא מדפדף מימין לשמאל, ואתם רואים שהספר כתוב באותיות שהן לא לטיניות, זה ברור שזה לא אותיות של א' ב' הלטיני, אלא אחרות שהאומן כנראה לא ידע לצייר אותם, וזה שני טורים, וזה תנ"ך ליסבון, התנ"ך שהראיתי לפני רגע, כמובן, לאו דווקא הוא באופן ספציפי, אלא איך נראים התנ"כים בפורטוגל באותם שנים, שכתבו הסופרים העבריים, וזה מה שהוא מחזיק, הוא מדפדף בו מימין לשמאל, ושוב פעם, זה שהוא נמצא בתמונה עם כל הפמליה של המלך, זה דבר שבאמת יוצא דופן ומעיד על נגיד על העושר הגדול ועל המעמד החשוב שהיה ליהודים בפורטוגל. ומדובר בקהילה קטנה יחסית בכל פורטוגל, יש, אני מדבר בעשור האחרון לפני הגירוש, כ-30,000 יהודים. הדבר שקורה ודרמטי ומשנה את כל חיי יהדות פורטוגל, זה גירוש ספרד. גירוש ספרד ב-1492 שינה את הכל, כי בעצם הרבה מהמגורשים פשוט מאוד רצו לעבור, לחצות את הגבול, ולא לצאת למסעות ארוכים, ולעבור לפורטוגל. ובאמת זה גם קרוב מבחינת המרחק, אנחנו ממש מעבר לגבול כאן, יש את היישובים של יהודים בספרד לאותה תקופה, התרבות היא מאוד דומה, השפה דומה, המנהגים דומים, וזה הדבר שמתבקש, והחיים של היהודים היו טובים בפורטוגל. אז לכן הרבה רצו לעבור, ותראו מה קרה, זאת תמונה שמראה את היישובים היהודים בפורטוגל עד 1492, וזה ב4-5 שנים שאחרי 1492, כל פורטוגל מתמלאת ביהודים שחצו את הגבול, והמספר של היהודים, כ-70,000 יהודי ספרד עברו לפורטוגל, והמספר הגיע לקרוב ל100,000 יהודים בפורטוגל, כשכל פורטוגל היא 1,000,000 איש. דהיינו, כמעט עשירית, או אפילו יש כאלה שאומרים שזה אפילו חמישית, שזה הגיע למספר גדול יותר, מפורטוגל הם יהודים בתקופה הזאת של השנים האלה. ומקים די יישובים הרבה לאורך הגבולות, לאורך הגבול עם ספרד, אבל גם במקומות אחרים, ואתם יכולים לראות כאן במפה אותם, כל השמות האלה, שמכולם יש לנו עדויות שהיו בהם קהילות יהודיות. אבל זה רק היה לכמה שנים ספורות, ומלך פורטוגל שמאוד אהב את היהודים, וגם אלה שהגיעו מקסטיליה, כי הם הביאו לו גם הרבה מיסים, והוא לקח מכל משפחה כסף וכו' להיכנס. קורה משהו, זה המלך באותם שנים, מנואל הראשון, הוא המלך, והוא די מבסוט גם היהודים שמגיעים מקסטיליה אליו, וגם מהיהודים שיש לו, אבל אז כדי להעצים את הממלכה שלו, ואני מזכיר לכם שזה תקופה של סוף המאה ה-15, שזה תקופה של התגליות הגדולות, ויציאה למסעות, ופורטוגל רוצה להיות מעצמה גם כן, הוא מתחתן עם איזבלה הבת, כן? הבת של פרדיננד ואיזבלה, של מלכי ספרד הקתולים. אלה הם פרדיננד ואיזבלה, הבת שלהם, שגם שמה איזבלה, היא הכלה המיועדת עבורו, והיא מתנה תנאי שהיא לא תתחתן איתו, אלא אם כן הוא יגרש את היהודים. זה התנאי החתונה שלה, דרך אגב, הנה, זה תמונת החתונה שלהם, שצייר אחד הציירים אז, ואנחנו רואים את הזוג הזה כאן, זה היה התנאי, והוא מתלבט, הוא רוצה להיות מלך גדול וחשוב, הוא רוצה לכבוש עוד ארצות וכו', אבל הוא גם רוצה את היהודים. אז הוא מקבל את התנאי, והוא אומר שהוא מוציא צו גירוש, ואכן הוא מוציא צו גירוש ב-1496, 4 שנים אחרי ספרד, אבל הוא לא רוצה לגרש את היהודים. אז מה שהוא עושה, זה מין טריק שעלה במוחו הקודח, אפשר להגיד, אז הוא מכנס, הוא מודיע על יום שיהיה יום הגירוש, כמו
הספרדים, כמו פרדיננד ואיזבלה שהודיעו על יום גירוש, ומכנסים את היהודים בערים הגדולות, כאן בליסבון, בכמה כיכרות מרכזיים ליד הים, ואומרים שיבואו אוניות ויקחו אותם כמו שהיה כמה שנים קודם בספרד. הם מגיעים, היהודים לכיכרות, אני אומר לכם את הכיכר שנראית היום, אחת מהם, והנה אחת נוספת, הם מגיעים לכיכרות האלה ואין שום אוניות, במקום זה מופיעים כמה כמרים, מזים עליהם מים קדושים, ובבת אחת כל יהדות פורטוגל הופכת לנוצרית. הקיום היהודי הופסק, היהודים נשארו בפורטוגל, אבל הם נשארו כנוצרים חדשים, כנובוש קריסטוס, כפי שנקראו, נוצרים חדשים, כך זה היה הסדר שהוא הגה במוחו של להשאיר אותם, והם התנצרו והכל יהיה בסדר, ועדיין יוכל לנצל את כל הכישורים שלהם בכלכלה וכו'. זה היה רעיון, זה עבד, כמובן לא עבד טוב, כי היהודים לא, זה מה שהם רצו, אבל לפחות למראית עין זה עבד, ובניגוד לספרד, שבה הרבה מהאנוסים היו מרצון, זאת אומרת, הם התנצרו כי הם לא רצו למות, בספרד חלק לפחות מהיהודים, פה זה לא קרה, פה זה נכפה עליהם, ועל כל הקהילה בבת אחת, ובתי הכנסת נסגרו, וספרים עוברים הוחרמו, והופסקו כל הקיום היהודי הופסק, אם כי עדיין לא מוקמת אינקוויזיציה, זה ייקח עוד כמה שנים. ובאותם כיכרות כמה שנים מאוחר יותר, אחרי שהאינקוויזיציה כבר קמה, נערכים גם ההוצאות להורג של כופרים, של אנשים שהם לא ממש לא עוקבים אחרי חוקי הנצרות, האוטו דה פה המפורסמים, ממש באותם כיכרות שמהם היו אמורים לצאת באוניות לארצות החופש או למקומות אחרים. בשנת 1506, ממש כבר אחרי שהמלך שדיברנו עליו, מנואל נפטר, מלך אחר קם, יש ממש טבח בנוצרים החדשים בחובות ליסבון, כ4,000 יהודים נטבחים בעיר, זה המספר של דורשי הרשומות מאותה תקופה, ורק בשנת 2006, 500 שנה לעניין הזה, הוקם המונומנט הזה בכיכר, להנציח את הטבח הזה. אבל מזה אפשר להבין איך החיים בפורטוגל היו קשים, ואז גם המלך שקם באותם שנים, מקים את האינקוויזיציה, המלך ז'ואאו השלישי, מקים את האינקוויזיציה בפורטוגל, כבר דור וחצי אחרי ספרד, זו אינקוויזיציה אכזרית ביותר, הרבה יותר אכזרית מהספרדית, ממש על כל דבר קטן, לוקחים אנשים ושופטים אותם, בשלב מסוים גם נאסר עליהם לעזוב את פורטוגל, אבל מאחר שרבים מהאנוסים הם אנשי כלכלה, ואנשים באמת במעמדות מפתח, אין ברירה אלא לתת להם לעזוב, וככה מתחילה לאט לאט ההגירה מפורטוגל לארצות אחרות. האינקוויזיציה הייתה ב3 ערים בפורטוגל, בליסבון, בקוימברה ובאבורה, והבניינים קיימים עד היום של האינקוויזיציה, אפשר לבקר אותם, המשרדים שלהם, ופשוט מה שקורה, והאינקוויזיציה מתנכלת לכל אחד שקיים בשטח, שמגלים בו משהו, והתיקים נמצאים בארכיונים ואפשר לראות אותם, כאשר הקיום האנוסי נמשך הרבה יותר אפילו מספרד, כי הם גרו באותם מקומות שהם גרו בהם לפני הגירוש, באותם ערים, הם נשארו שם ביחד, ובמקומות מסוימים הם ממש מקיימים חיי קהילה אפילו, כגון כאן בקשטלו דה וידה, בעיר הזאת, שכבר כמה דורות הן ביהודים, אבל עוד היו בה במאה ה-16 וה-17 אנוסים, אנחנו ממש יכולים לראות איפה בדיוק הם חיו, יש עדיין סימני מזוזות בבתים, ועד היום הרחובות נקראים בשמות של הקהילות היהודיות שהיו שם, כבר אחרי הגירוש, כן? מצאו בית כנסת בקשטלו דה וידה לפני כמה שנים, אני לא אראה לכם אותו מחוסר זמן, ויש קהילות שהמשיכו להתקיים כקהילות עד ימינו ממש, כנוצרים חדשים, הכי מפורסמת ביניהם, אבל כמובן היא לא היחידה, זו קהילת בלמונטה, בלמונטה במרכז פורטוגל, שאנחנו רואים כאן, זה כפר קטן, בהרים, שחיו שם כמה מאות אנוסים, מ-1497 ועד ימינו ועד היום, ממש, כאשר רק בשנות ה-20 של המאה ה-20, מהנדס מכרות יהודי פולני בשם שמואל שוורץ גילה אותם. הם לא האמינו לו שהוא יהודי,
כי הם חשבו שאין יהודים יותר בעולם, שרק הם נשארו על פני כדור הארץ שהם יהודים, וממש לקח לו הרבה זמן לשכנע אותם שגם הוא כמוהם, ועד שהוא לא קרא לפניהם את קריאת שמע, הם לא האמינו לו, זה כמה מילים שהם ידעו בעברית, אבל את שמע הם גם ידעו, וכשהוא אמר את המילה אדוני, אז הם התחילו לפקוד אנשים שם, שהם היו מנהיגות הקהילה, וקיבלו אותו אליהם, והוא הסביר להם מה זה יהדות של ימינו וכו', ולאט לאט גם ניסה להחזיר אותם ליהדות רגילה, אבל לא כל כך הצליח. אני אראה לכם לפני שאנחנו נעבור לנושא הבא, כי אני שלט שיש שם היום, תראו מי שיבקר שם, כאן בכפר בלמונטה, לא נותקה שולשלת, בבית זה ובבתים הסמוכים התנהלו חיים יהודים מלאים ועשירים, עוד מימים קדומים וכו' וכו'. נאלצו תושבי הכפר היהודים, כמו יהודים אחרים ברחבי ספרד ופורטוגל, להמיר את דתם, וכשהם שומרים על יהדותם בבית. כאן לא קבע הנר מעולם, כן? בבלמונטה. והנה בשנות ה-80 עדיין הנושא בלמונטה, קיימו את הטקסים שלהם, את הדת המרנית, מה שאנחנו קוראים, את הדת האנוסית, למשל כאן קריאת שמע בשדה. אם יוצאים לשדה, קריאת שמע שהזכרתי, ששמואל שוורץ יקרא בפניהם, הם קוראים אותה פה בשדה, בצורה כזאת, או כאן, אומרים, יוצאים לטיול ועוצרים כדי לעשות את זה, כן, בתמונות שצילם פרדריק ברנר בשנות ה-80 בבלמונטה, או למשל בטקס החשוב ביותר בעיניהם, שמתוך כמה חגי ישראל שהם שמרו, טקס הדלקת נר שבת, שאנשים הקפידו עליו מאוד, אבל כדי שלא ירחלו ויגידו שמדליקים נר שבת, המנהג שלהם היה להדליק נר ולחביא אותו במרתף או בתוך ארון. אתם רואים פה את הבעל יושב, ואשתו מדליקה נר, וכאן ובתוך הארון היא תשים אותו, ואז היא תסגור את הדלת, כדי שלא יראו את הנר דולק. וגם כשהם יכלו כבר לעשות את זה, הם עדיין המשיכו לעשות את זה בצורה הזאת, כל ערב שבת היא מדליקה נר בודד, הנה הפמות של הנר הזה, כמה הם שרדו מבלמונטה, ככה הוא נראה. והנה פסח, הם מתכוננים לפסח, כל פסח הם לובשים כולם לבן, סגרו את החלונות, והם אופים מצות כאן. כן? אוקיי. אני מראה את כל זה כדי שנבין שהייתה דת של אנוסים, בלי ידיעת עברית, בלי לוח שנה, בלי בית כנסת, בלי רבנים, בלי טקסטים בסידורים וכו', לתפילות שהם המציאו, וחלק מהם שאובות מהמקורות, ודברים שהם הוסיפו וכו'. ואחד החגים, שהוא חלק מהשנה של האנוסים שהם חגגו, הוא חג פורים, לכן זה חשוב לנו, ולכן כל ההקדמה הזאת, חג פורים, כשאנחנו רואים פה את האנוסים בבלמונטה, הביטוי שלו היה לא חגיגה של שמחה, ולא התחפושות, אלא הם הדגישו את האספקטים דווקא הטרגיים יותר של פורים, וזה צום של אסתר. בניגוד לכל קהילה יהודית אחרת, אין תענית אסתר יום אחד, אלא הם צמו 3 ימים, כמו שאסתר אמרה למרדכי, לך כנוס את העם, וצומו 3 ימים, ואני ונערותיי פה בארמון גם כן נצום, הם צמו 3 ימים, לא רק בבלמונטה, גם במקומות אחרים בצפון פורטוגל, בכפרים של האנוסים, צום אסתר נהפך להיות האספקט הראשי, בגלל הסיבות שכבר תמר הזכירה, אסתר הפכה להיות ממש למודל, עד כדי כך שהם קראו לה סנטה אסתר, הקדושה אסתר, כמה קדושים היו להם, ואסתר הייתה בין הגבוהים ביותר, וגם יש הרבה תפילות, אני מחוסר זמן לא אקרא לכם, אבל יש תפילות של האנוסים על אסתר, שמשבחים אותה, שהיא גרה בארמון, והיא לא אכלה מהפיגולים של המלך, ולא קיימה איתו יחסים, וגם אנחנו היום עושים את אותו דבר. אנחנו שומרים ולא אוכלים בשר חזיר וכו'. עכשיו תשאלו, איך הם ידעו לחשב מתי זה פורים? איך הם ידעו לחשב מתי זה פסח? הרי אין להם לוח שנה, אין להם מישהו שיכול להגיד להם, אין להם קשר עם אף קהילה יהודית אחרת. הם עשו מין חישוב קצת משונה, חודש פברואר, בעולם הנוצרי, הם ידעו מתי חל. אז כשחודש פברואר הגיע, ביום שבו הלבנה מלאה בחודש פברואר, הם החליטו שזה פורים, שזה יוצא בערך 15 בפברואר, שזה
אתם רואים, השנה וחודש אנחנו פחות, אבל הם גם רצו שזה יהיה חודש לפני פסח. בפסח הם חישבו באמצע חודש מרץ, כשהלבנה במילואה בחודש מרץ. וזה חודש קודם, בדקתי רגל שם תרגיל, השנה ערב פורים זה 16 במרץ, ערב פסח זה 15 באפריל, אז זה פחות או יותר, ושמרו על הקצב הנכון, וגם הם דרך אגב, הם לא תמיד הקפידו על היום, כי כבר האינקוויזיציה ידעה שהם חוגגים, ולכן הם הזיזו את זה יום קדימה או אחורה, או אפילו לפעמים שבוע או יותר, כדי שהנוצרים לא יתפסו אותם, שהם צמים או עושים דברים שהם לא שגרתיים, ואז יקחו אותם לאינקוויזיציה. אז, אבל בכל הם ניסו לשמור, אז פסח, פורים, שבת ויום כיפור היו החגים העיקריים שהם שמרו בבלמונטה ובמקומות אחרים. רק כשהם יוצאים לחופש, מה שנקרא, כשהם יוצאים, יכלו לעזוב את פורטוגל, ואולי הסיפור המפורסם, הראשון הידוע, זה של דונה גרציה והמשפחה שלה שעוזבת את פורטוגל. שימו לב, דונה גרציה המפורסמת נולדה בליסבון, להורים שהם מקסטיליה, כן, ושמגיעים ומתיישבים בפורטוגל, באחרי 1492, כן, והיא נולדת כבר בליסבון, ב-1510, כבר כמה, 17 שנה, 13 שנה אחרי צו השמד, והיא לא יודעת שהיא יהודייה. עד גיל בערך 12-13, היא בכלל לא ידעה מה זה יהודי, לא היה שום קשר, ורק אז גילו לה, וכשהיא נכנסת לעניין הזה, היא הופך מאוד חשוב ומרכזי בחיים שלה, היא מתחתנת עם אנוס אחר, שהוא היה אדם בעל מעמד מאוד מאוד גבוה, מגדולי עשירי פורטוגל של אותה תקופה, האנוסים, בגלל שהם היו יכולים לנוע בחופשיות, לא כמו היהודים קודם, אלה מהם שהיו מוכשרים, באמת הגיעו למעמד גבוה, ואחרי שהוא נפטר בגיל צעיר, האינקוויזיציה מתחילה לרדוף אחריה, והיא מחליטה לעזוב את פורטוגל, ולוקחת כמעט את כל נכסי המשפחה שיכלה, יחד איתה. היא עוברת לאנטוורפן, לוונציה, לפררה, לקונסטנטינופול, איסטנבול בסוף וכו'. גם רצתה להגיע לטבריה, ולא משנה, בכל אופן הסיפור שלה והסיפור הטיפוסי של אנוס ממשפחה עשירה שיוצא לדרך. אני מראה לכם אותה, וכדי להבין כאן עוד עניין, איך היציאה מפורטוגל, שאלה שיכלו לצאת יצאו, לופתה בהמון חששות. היא מגיעה לעיר פררה, היא מדפיסה את התנ"ך הזה שאנחנו רואים כאן, את עמוד השער שלו, היא יוזמת את ההדפסה ומממנת אותה, ואתם רואים שזה התנ"ך הראשון בעצם שיוצא בשפה הספרדית. ביבליה אין לינגואה אספניולה, כן, אתם רואים, וזה תורגם עבור היהודים האנוסים שכבר לא יודעים עברית, כן? הם תורגם מילה במילה מהעברית המקורית, ואתם רואים שזה נבדק לידי אינקוויזיציה, כן? ויסטה אקזמינדה דל אופיסיו דל אינקוויזיציון, כן? זה נבדק לידי אינקוויזיציה, והיא שמה בתמונת השער של התנ"ך הזה, וזו הסיבה העיקרית שאני מראה את זה, אונייה שיוצאת לדרך, והתורן שלה שבור. תורן שבור כי הם יצאו לדרך במים סוערים, עם הרבה חששות, עם הרבה פחד, אבל בתקווה שהם יגיעו. ומי מוביל אותם? הרי פורטוגל היא מדינה של מעצמה ימית באותה תקופה. מוביל אותם הדבר הזה, אתם רואים כאן, זה אסטרולב, שהנווטים הפורטוגלים לקחו איתם לדרך, והוא נמצא פה בראש האונייה, וגם קולומבוס השתמש בו, וגם יהודים עיצבו אותו, היו לנו אסטרונומים יהודים בפורטוגל, כגון אברהם זקוט, אז יש לנו פה מעורבות כזאת, אבל התורן עדיין שבור והמים סוערים. אוקיי, הגענו סוף כל סוף לאמסטרדם, אז אחד היעדים שהמשפחות האלה שהתבססו מהאנוסים, יכלו לצאת לדרך וחיפשו מקומות לאן להגיע, מקומות שיקבלו אותם ויתנו להם להמשיך בעיסוקים שלהם. הם לא הלכו לאזמיר ואיסטנבול, או לסלוניקי, אלא העדיפו את הולנד, ואת צרפת, גם במידה מסוימת, אבל בעיקר את הולנד. כי הם העדיפו את הולנד, כי הולנד באותם שנים, שאנחנו מדברים על המחצית השנייה כבר של המאה ה-16,
האויב הגדול של הולנד היה ספרד. ספרד שלטה בהולנד, במה שאנחנו קוראים היום הולנד, בארצות השפלה, והולנד רצתה להשתחרר מהם. כשהיא הצליחה להשתחרר מעול של ספרד, הקתולית, והולנדים הם פרוטסטנטים, הם אחרי הדת של לותר בהתחלה, ואחרי זה קלווין, שהיא לא קתולית, קיבלו את כל מי שהיה האויב של הספרדים. ולכן היהודים שבאו מארצות שנואי נפשם כדי לחפש מחצה, התקבלו, ויותר ויותר ספרדים או פורטוגלים, צריך להגיד כאן, עוזבים את פורטוגל, ועוברים את הדרך פחות או יותר שהם עוברים, והמקומות שהם יושבים, חלק בצרפת שהם פתחו שם קהילות, וזה הנסיון, האומה הספרדית החדשה, שמתפתחת שהם אנוסים לשעבר, נוצרים לשעבר, שלא יודעים יהדות, ובאים לחזור ליהדות, במקומות כמו בורדו, לרושל, ואחר כך לונדון מאוחר יותר, ואמסטרדם. אז הם מייסדים קהילה באמסטרדם לקראת סוף המאה ה-16, האנשים האלה, והשלטון המקומי בעין טובה מביט על זה, מאפשרים להם לבנות בתים גדולים ויפים, כגון האסנוחה, בית הכנסת הפורטוגלי, שאפשר לבקר בו עד היום, זה בית הכנסת הגדול, הראשון באירופה, שהוא ברחוב ראשי, הוא בניין גבוה ומתנשא, ורואים אותו מכל מקום, והוא לא חבוי כמו בתי הכנסת בדורות הקודמים וכו'. כן, האומנים ההולנדים, הקהל ההולנדי, מאוד נמשך לתרבות היהודית, והרבה אומנים מגיעים לציירת הרובע היהודי, בצורה נוסטלגית ויפה, ולא נימות אנטישמיות, כמו שהיה מקובל בדור הקודם. והנושאים האלה שמגיעים מפורטוגל, לא יודעים עברית, לא יודעים יהדות. אז הנה מה שקורה, מדפיסים להם את הסידורים ואת הספרים שלהם, בפורטוגלית או בספרדית. זה הסידור הראשון שנתפס באמסטרדם, נראה לכם את הפרט ממנו, ואתם רואים שזה החלק סקונדה פרטה דל סידור, ומה זה מכיל את התפילות לפסח, לשבועות, לסוכות, לשמיני עצרת, עם כל התפילות שצריך להגיד, אין קזה, אין לסינגוגה, בבית ובבית הכנסת. מכיל את כל התפילות שהם ילמדו אותם, כי הם לא יודעים עברית, והם לא יודעים לקרוא את עברית, והם גם לא יודעים את התפילות. אז הנה התפילות פה מוגשות להם בצורה כזאת, ועל עמוד השער נמצא הסמל הזה, שאני אראה לכם, זה אחד הקהילות הראשונות שקמה באמסטרדם, נווה שלום, זה שם הקהילה, ששמה כתוב באותיות לטיניות, כי כמו שאמרתי, הם לא יודעים עברית, מי כמוך באלים אדוני כמובן, והסמל של הקהילה הזאת, נווה שלום, זה הפניקס, עוף החול, שקם מהאפר, סמל נוצרי מובהק של לידת ישו מחדש, כן? זה סמל נוצרי מהאומנות הנוצרית, של ישו מת וחזר לחיים. אותו הם לוקחים, כי הם חזרו לחיים, ליהדות, והם מכירים את הסמל הזה מהעולם שהם הכירו בפורטוגל הקתולית, הם מאמצים אותו, וגם יש חוקרים שחושבים שבגלל שהרבה מהם חוו אוטו דפה וראו מה זה שרפה באש, הם בחרו את הסמל הזה, זה כאן אוטו דפה שהיה בספרד, לא בפורטוגל, אבל זה ציור שיש לנו מלפני הגירוש, ומעלה באש פה של שני היהודים האלה, שאתם רואים כאן, והעוף החול קם מתוך האש, אז הם כאילו קמו מתוך האש של האוטו דפה, וחזרו לחיים ליהדות באמסטרדם. למשל, אתם רואים כאן, עוד נראה לכם עוד ספר אחד או שניים, ואז נעבור לפורים. הספר הזה שנתפס על ידי אדם שנולד בעיר פורטו, בפורטוגל, מכיל את 600 תרי"ג מצוות. תרי"ג מצוות. והן כתובות כמובן בפורטוגלית, כדי שילמדו מהם תרי"ג מצוות. שמו אברהם פרר, האדם שעשה את זה, ושימו לב מה הוא כותב כאן, נראה לכם פה בהגדלה, יהודי מגלות פורטוגל. כן? זה התואר שלו בעמוד השער של הספר. כן, שהוא רק הגיע ועתה לאמסטרדם מפורטוגל. אז בקהילה הזאת, כשהם מגיעים עכשיו לאמסטרדם, ונדלג על זה, כמה מהם מגיעים, בייחוד באמת המעמד הגבוה, האליטה של הקהילה הזאת, שמנה כ-300-400 באמת אנשים
בעלי מעמד ממש גבוה, תראו איך הם נראו, אנחנו מדברים על יהודים ספרדים מסוג לגמרי אחר, ברונים ואנשים של החברה הגבוהה, של החצר הגבוהה, שלמשל הברון פה, לופס סואסו, מלך הולנד, דוק אוף אורנג' לא יכול לצאת למלחמה בלי המימון שלו, בלי העזרה שלו, הכספית, כי הוא היה האדם שמימן לו את הקרבות שלו עם אנגליה, כן, מדברים פה באמת על אצולה יהודית מסוג אחר, שדמו גם ביצירות האומנות שהם מזמינים, או אוטופורטרטים שלהם, בפיסול או בציור, והוא וזה הבן שלו, והשמות שלהם הנוצרים והשמות העבריים שהם ימצאו, כן, פרנסיסקו לופז נהפך לאברהם ישראל, והברון לופס סואסו הוא יצחק ישראל, כן, והבתים שלהם, יש לנו איורים שאומנים הולנדים יראו איך הבתים שם נראים כשיש להם סירות שמביאות אותם וכרכרות וכו', וכל זה בית של משפחה יהודית אחת של הברון בלמונטה, יהודי, או זה הברון פינטו, הבית שלו, הברון של פינטו, כן, שצייר הולנדי צייר את התמונה הזאת, זה הבית שלו באמסטרדם, ממש מול בית רמברנדט, למי שמכיר, ברחוב היהודים באמסטרדם, והנה הבית הזה, איך שהוא נראה היום, הבית זה הבית היחידי ששרד מאותה תקופה של יהודים, מהמאה ה-17, זה הבית שבתחרית, אתם רואים את העמודים כאן, זה הכניסה כאן, אנחנו רואים, היום זה מין בניין ציבורי, עם החלונות וכו', זה הבניין היחיד ששרד מאותה תקופה, של משפחה יהודית ספרדית מהאצולה, ואוקיי, אז בנקודה הזאת, אם אתה רוצה, אלברט, לשמיע איזה שיר, אפשר, אבל אם לא, אני אמשיך, תחליטו מה, אין לנו הרבה זמן. ביקשת להמשיך, אז תמשיך. אז אני אמשיך, אוקיי. אז על הרקע הזה אפשר להבין איך שהם עכשיו יכולים לחגוג את החגים היהודים, איזה נימה הם יכניסו להם, שהיא בנוסף לנימה המסורתית. וכאן באמת אני מגיע לעניין הזה של איך הם קפצו על החיים היהודים, באמת בצורה שהיא קצת שונה ממה שהיה בארצות אחרות. דבר ראשון, הם מוציאים מגילות אסתר, בהתחלה לפחות, או חלק מהאנשים, בספרדית או בפורטוגלית, שזו תופעה שאנחנו לא מכירים, בצורת מגילה, זאת מגילה, אבל היא לא בעברית, כן, היא לא מגילה בעברית, וכל הברכות פה, כן, הם גם לא בעברית כמובן, נראה לכם פרט מהקולופון, כתוב לנו בדיוק מי כתב אותה, וכל הדמויות פה ידועות, יצחק בן מתתיהו אבואב, הוא עשה, והסופר היה בנימין סיניור, שהוא היה צייר דרך אגב, השנה, הם כותבים את השנה, כאילו אנחנו כותבים תאריך לועזי, אבל זה השנה לבריאת עולם, 5444, זה 1684, כן? שבו המגילה הזאת הועתקה. ואז הם מקיימים, אני מזכיר שחג פורים היה מאוד מאוד מרכזי בהוואי של האנוסים, אבל בעוד שבפורטוגל זה היה חג של סבל וצרות, והזכיר להם את כל הקשיים שהיו להם, ואסתר חיה בארמון וסובלת מכל הגזרות של המן וכו', עד שהתשועה מגיעה, אז היא צמה וכו'. אז באמסטרדם, ההפך הגמור הם התחילו לעשות. הם התחילו לעשות דבר שהוא מאוד מעניין, ואפילו מעניין יכול לעניין צעירים היום, נשפי פורים. נשפי פורים גרנדיוזיים, ממש, ככה זה נקרא גם בתמונה ההולנדית, זה תמונה של צייר הולנדי, מה שאני מראה לכם, יודיש פורים פיסט, כן? ככה הוא קורא לזה, המסיבה או הנשף של פורים של היהודים, שזה נשף תחפושות פר אקסלנס. אתם פה את הגברים ואנשים בריקוד גם די פרוע, כמעט אפילו מיני, רוקדים אחד עם השני, אני אראה לכם העתק של התחרית הזה בצבעים, כדי שתראו איך הם גם לבושים בכל מיני תלבושות, כאילו משונות, אבל אנחנו לא שוכחים שזה פורים. אני לא יודע אם מישהו כאן שם לב, אבל על הקירות יש תפאורה מיוחדת לכבוד באולם הזה, שהם שמו במיוחד לנשף. אני אראה לכם בהגדלה, המן פה מוביל את מרדכי, מרדכי יושב על הסוס, פה תליית המן, זה מצויר על הקיר באחור, ומה שעשו מזה, את האולם הם תשתו בהכנה לפורים, ואז הם השתוללו להם שם, כי הם ניצחו את המן, הם ניצחו את הספרדים בעצם. והנוצרים סביבם שמים לב
המשובה הזאת היהודית בפורים, שהיא הראתה להם מאוד משונה, כי יהודים הם לא בדרך כלל ידועים כאנשים שככה יוצאים לחובות ועולצים וחוגגים בצורה כזאת, וזה מופיע למשל בספרים על יהודים שכתבו חוקרים הולנדים באותה תקופה, כגון הספר הזה שאני מראה לכם שהוא של מלומד פרוטסטנטי על היהודים בזמנו, יוהאן לוישדן, וכל התמונות פה הם על החגים, אבל התמונה באמת הכי מרשימה בעיניי זה התמונה הזאת של פסטום פורים, חג פורים, ואתם רואים את כולם עם המסכות שלהם, עם התלבושות האלה המשונות, עם הקרניבל הזה, רוכב על מין סוס עץ כזה כאן, וכולם ככה משתוללים ומסכות וכו'. וגם בספרים היהודים זה בא לידי ביטוי, הנה ספר מנהגים שהדפיס יצחק קורדובה, מוכר ספרים פה באמסטרדם, והוא הדפיס גם לספרדים וגם לאשכנזים. אז יש אומנם תענית אסתר, זה כמובן חלק מהסיפור, אבל באמת הדגש הוא על הדימוי הזה של התחפושות לליצנים וכל המשובה של החג, מה שלא היה כמובן בפורטוגל, ועל הניסים ועל הפרוקן במלוא המשמעות, שהניסים והפרוקן זה הולנד בעצם. ואז הדבר הבא שקורה, ועליו אני מדבר כבר עד סוף ההרצאה, זה מגילות אסתר שהם מייצרים. האומן הראשון שמצייר להם מגילות אסתר, הוא אומן יהודי איטלקי בשם שלום איטליה, מהעיר מנטובה באיטליה, שהוא מוזמן לאמסטרדם, הוא בא לאמסטרדם, ומתחיל לצייר להם מגילות לאצולה הספרדית באמסטרדם, כי עדיין לא רק שאין להם סופרים יהודים, אין להם רבנים יהודים, אין להם גם אומנים יהודים, ולכן כמה אומנים מגיעים ועובדים בשירות הקהילה, שלום איטליה הוא הבכיר ביניהם, בן זמנו של רמברנדט, והנה למשל אחד המגילות שהוא צייר, אתם רואים שהוא משאיר, הוא מצייר בתחרית נחושת, זה מודפס, ואז ממלאים את הטקסט בכתב יד, והוא משאיר בתחרית שלו מקום בפתיחה כאן, להכניס את סמל המשפחה, כי משפחות האצולה היו אלה שקנו ממנו את המגילות. אז הנה למשל אחת המגילות האלה, שאתם רואים בו, ויש פה כבר את הסמל. זו אותה מגילה שראינו קודם, בהדפס אחר, ופה יש סמל המשפחה, ובראשו כתר שם טוב. איך שלום איטליה קישט את המגילות שלו, ואיך זה השפיע על הקהילה, ומה הנושאים שמשכו אותו, ואני חושב משכו את הפטרונים שלו. למשל, כל הטקסט של המגילה הוא בתוך שערים. אתם רואים שער אחרי שער אחרי שער, כן? ובין השערים דמויות, שעוד רגע נגיד עליהם גם שתי מילים. השערים האלה, שלום איטליה הביא אותם ישירות מאיטליה. כן, שמו מבלבל כאן קצת, אז אלה שערי ניצחון, כן, מה שנקרא טריומפל ארץ', כן, כמו קשת טיטוס, כן, קשת ניצחון שהיו בונים לשליט שניצח במלחמה, ואתם יכולים כאן לראות עד כמה הקשת פה באיטלקית דומה לקשת של שלום איטליה, כן, ואפשר הנה להראה לכם פרט, כן, אתם רואים את הלבנים שהולכות באלכסון וכו', והנה פה, אם נחזור רגע כאן, פה יש שני קדושים נוצריים בנישות האלה. פה יש את אחשוורוש ואת אסתר, או מרדכי ואסתר, כן? אז הוא הפך ייהד את זה, ולמה קשת ניצחון? כי כל המגילה מספרת על הניצחון, על הנס, על אחשוורוש ובני עמו והמן וכו'. ולכן שערי ניצחון כאלה ממלאים את המגילות, שיש בהם גם דמויות לפעמים כמו כאן, או כאן, שמחזיקות סמלים שמאתרים את המנצחים, כגון קרן שפע ופה זר דפנה, ופה את הענפים האלה של לולב, שנותנים למנצחים, כן? למנצחים, והם בראש קשת הניצחון, שהם בשערי המגילות האלה שציירו לאצולה הספרדית. והוא גם רוצה להראות להם שהם בהולנד במקום הנכון, אז אנחנו רואים למשל שהרבה מהנופים במגילות, יש בו הרבה ציורי נופים שאמורים להתייחס לשושן הבירה, הם פשוט מאוד נופי הולנד של אותם שנים, עם הבתים הגגות המשופעים והמגדלים, זה ציור של נוף הולנדי, של צייר הולנדי, ושלום איטליה במגילה. כן, או למשל, הארמון של אחשוורוש, שזה כאן במגילה הזאת, זה ארמון שהוקם באמסטרדם זמן קצר קודם,
כן, ארמון של מושב השליט באותה תקופה. אז זה הארמון במגילה, זה הארמון במציאות, שאפשר לבקר אותו עד היום, עם שני המגדלים בקצוות שאתם רואים כאן, עם המגדל הזה באמצע, כן, וכו'. החלונות המלבניים בשתי שורות, צפופים וכו'. כל העניין הוא להראות במגילות האלה את הניצחון היהודים על האויבים שלהם. ולכן הרבה מהמגילות, גם של שלום איטליה וגם של אחרים, נפתחות בציור של האירוע החשוב ביותר, וזה תבוסת המן. המן מוביל את מרדכי ברחובות שושן. כן? או שזה מופיע בהתחלת המגילה או בסופה. כאן זה בסוף המגילה או במקום שזה צריך להיות. כן? אתם רואים כאן בציור קטן של שלום איטליה, שוב פעם, של המן מוביל את מרדכי. ופשוט הנושא הזה קסם להולנדים של אותה תקופה, לא רק ליהודים, ובלי ספק יש פה השפעה הדדית מאוד מעניינת. צעירים הולנדים שונים ציירו את אותו נושא, כי הם חשו, כמו היהודים, שהם נגאלו מהאויב שלהם, שהיה הספרדים. והעם הקטן והמסכן, שבשושן הבירה, היהודים, התגברו על האויב הרשע שהיה להם, שזה היה המן והמלכות שלו, ולכן הסיפור של מרדכי ואסתר הפך להיות מין מודל לדליברנס, לתשועה של העם ההולנדי. כן, זה בציור של אומן בשם לוקאס ון ליידן, זה בציור של פיטר לסטמן, המורה של רמברנדט, והנושא הזה היה מאוד אהוב על הצעירים ההולנדים, בגלל הסמליות הזאת. וזה רמברנדט בעצמו. זה ציור של רמברנדט, תחרית שלו, של המן מוביל את מרדכי ברחובות שושן, ואפילו רמברנדט עשה פה עוד מעשה מאוד נועז, ומאוד מעניין, ברקע של מרדכי, זה כנראה בית המקדש. כאילו שושן היא ירושלים, זה קצת קרוב לפרשנות היהודית. ופשוט מאוד מחברים הולנדים באותם שנים, מה שאני אומר לכם, זה לא המצאה, כי אנשים שחיו באותה תקופה כתבו על זה, שעל הספר הזה, שאנחנו רואים פה בעמוד השער שלו, על אחד שהמציא לעצמו שם נחמיה פבליקולה, הוא ספר על מרדכי בתור פטריוט נוצרי, כן? זה שם הספר, מרדכי הפטריוט הנוצרי. כן? נוצרי כמובן במובן של גיבור חיובי ודורש טוב לעמו וכו'. וספר אחר שיוצא זה על הטרגדיה של המן, של אדם, שניהם יוצאים ב-1630, בדיוק כשהקהילה היהודית מתחילה להתגבש ולגדול, כן? וגם יוצאים מחזות על אסתר, שמשוחקים ברחובות אמסטרדם, אלה שני עמודי שער של שתי מחזות כאלה, אתם רואים, זה מצויר ממש, ואנחנו רואים פה את אסתר מתעלפת לפני אחשוורוש, במחזה הזה, בעמוד השער, ופה זה רק כותרת, אני אראה לכם אותה בהגדלה, אסתר, או תשועת היהודים בהולנדית, זה ספר לא יהודי, שיצא באמסטרדם ב-1698, והוא מוצג בתיאטרון, או ברחוב, ומאוד השפיע על היהודים הספרדים, העניין הזה, שסיפור אסתר הוא כל כך מרכזי, והם מספרים את הסיפור שלנו, והוא באמת הסיפור שלנו, של האנוסים, שהם פשוט מאוד מעבירים את הדימויים האלה מהתיאטרון למגילות. ואתם תראו במגילות הספרדיות מאמסטרדם, יש למשל דמויות, כאילו שהם בתיאטרון, בתפאורה, שאפשר לראות בה כל פרט, כאילו נותנים איזה מין תפריט למעצב, איך לעצב את הסצנה או את הדמויות. לפעמים הם אפילו מציגות את עצמן בצורה כזאת, אתם רואים, כל דמות כאן עומדת במגילה, ומחזיקה שלט שאומר מי הוא, כן, כאילו שהם עלו בסוף ההצגה שמוחאים להם כפיים, כן, וכל אחד אומר מי הוא ומה התפקיד שהוא מילא, ומה הלבוש שמתאים לו, נדע איך נראה יהודי, מרדכי יהודי, איך נראית אסתר וכו'. ועוד דבר שהם עשו, שלפי דעתי ממש מראה את כמה התיאטרון היומיומי שהיה ברחובות אמסטרדם, השפיע על מעצבי המגילות, שהם ראו את זה ממש החיים שלהם, ובמגילות שהם העתיקו, זה דבר מיוחד ששוב פעם לא רואים אותו בקהילות אחרות, כל פעם כשמישהו אומר משהו למישהו, הם מגדילים את המילה. ויאמר ותאמר, ויאמר ויאמר ותאמר ויגד,
וזה כאילו, עוד פעם, אני חושב שזה הוראות בימוי לשחקנים. מה הם צריכים להגיד כשמגיע התפקיד שלהם? כל פעם שיש משהו להגיד, אז הנה זה בגדול, תדע, פה מגיע התפקיד שלך אסתר, תגידי את השורות הבאות. פה אחשוורוש, צריך להגיד המילים הבאות. כן, זה לא איזה, נגיד, שמות חשובים או דברים כאלה, אלא הוראות הבימוי, אני קורא לזה. ואת הוראות הבימוי האלה גם אפשר לראות בתמונות. למשל, פה משתה אסתר, אנחנו רואים משתה אסתר בארמון של אחשוורוש, והכתובת אומרת, ויאמר המלך, כן? והנה המלך אחשוורוש, מה הוא אומר לאסתר? ואסתר עונה לו, ותאמר אסתר, איש צר ואויב, היא מצביעה עליו. ואתם רואים גם מתפאורה כזאת, שזה, כנראה אני חושב שזה בלי ספק השפעה מתיאטרון, כל מה שאנחנו רואים כאן. ועוד פעם, ומאוד מפורסם גם באומנות ההולנדית של אותה תקופה, כל הסצנה הזאת של מה המלך אומר ומה אסתר עונה, ואיך הם מאשימים את המן, כן, זה אומן שהוא היה חבר של רמברנדט, יאן ליבנס, צייר את התמונה הזאת, וזה תלמיד של רמברנדט, שמצייר את אותו נושא. אנחנו רואים באמת קשרים הדוקים פה, באמת בצורה יוצאת דופן, בין הפרוטסטנטים והיהודים, באויב המשותף. ובאמת זה הנושא האחרון שאני רוצה לעבור אליו, זה האויב המשותף. איך אתה נוקם באויבים שלך בצורת תמונות תנכיות. זה מאוד היה אהוב באותה תקופה לעשות את זה, אתה לא מראה ישירות הרג של אנשים, בני זמנך, אלא אתה מראה את זה דרך אלגורית, בצורה של למשל שימוש בסיפורי המקרא. אז במגילות האלה, הספרדיות מאמסטרדם, מאוד בולט עניין הנקמה. כאשר, שוב פעם, חלק מהדברים ידועים כבר מימי הביניים, חלק חדשים, למשל בזמן התהלוכה של אחשוורוש, של המן ומרדכי, המרדכי בלבוש מלכות, רוכב על הסוס, שימו לב שכל העיר שושן יוצאת לקראתו. בזמן התהלוכה יש מדרש ידוע, שפה מודגם בצורה מאוד יפה, שהבת של המן, פה במגדל הבית, מחכה לתהלוכה, והיא עוד לא יודעת שהמן יוביל את מרדכי, היא חושבת שמרדכי יוביל את המן, והיא מכינה עבית של שופכין, כפי שהוא נקרא במדרש, וכאן אנחנו רואים שהתהלוכה מגיעה, והיא לא מבחינה בדיוק מי מוביל, היא שופכת את השופכין הזה על אבא שלה. כן. אז הנה אנחנו רואים פה את הסצנה הזאת של העלמה הזאת, ששופכת את הנוזל המלוכלך, המסריח הזה, על אבא שלה, כן? והנה כתובת עוד פעם שמזהה כל דבר. אני חושב שהכתובות האלה הן גם עזרה למי שרצה לביים את הסצנה. או, למשל, יש הרבה תמונות, שזה עוד פעם יוצא דופן, לא רק של תליית המן, אלא איך הם מכינים את העץ, הם מנסרים ומנגרים אותו, כן? אתם רואים פה עם הגרזנים ועם המסור, ומישהו, המן מפקח על המלאכה, הם מכינים את הגרדום, ואפילו לפעמים עשו את זה בצורת מגזרת, זו מגילה שהיא גזורה, והנה התמונה כאן למטה של הסצנה שאני הזכרתי, מגילה הולנדית במגזרת, נראה לכם בהגדלה, של מכינים את העצים לתלות את המן. מנסרים וגוזרים במגזרת קלף. ואז חוגגים בסצנות התלייה, גם של המן וגם של הבנים שלו. כן, אתם רואים כאן בעשרת הבנים, כן, והמן למעלה. כן? וכאן, עוד פעם, גם למשל תליית ביתן ותרש, גם עוד פעם שתי דמויות שוליות, ותלייה שלהם וכל הצבא פה, כל מי שאתה יכול לנקום בו, נוקמים בו. ופה, עוד דבר די יוצא דופן, הוצאה להורג של ושתי, עוד אויבת שלנו. אז לוקחים פה איזה חייל שמניף עליה חרב, והולך לערוף לה את הראש, הוא סוגר לה את העיניים, ממש כמו בסיפור של הוצאה להורג של אותו זמן, כן? שכל החיילים עומדים מסביב, הריגת ושתי. ונקמה באויבי היהודים. שימו לב, באמת סצנות מחרידות ויוצאות דופן, שהרומנים האלה מקדישים להם הרבה תשומת לב, ויקו היהודים בכל אויביהם, ואתם רואים פה יהודים בצורה לא רגילה, שהם ממש תופחים באויבים שהם בחרבות. זה סצנות די מחרידות, אני מוכרח להגיד, זה לא, גם לא צפויות לחלוטין. אין למשל במגילות איטלקיות לא תמצא את הדברים האלה. כאן אתם רואים, קורטים להם את הראשים. שימו לב להרג הזה, ואני חושב שבלי ספק,
אלה אנשי האינקוויזיציה, שכך הם חשבו בטח הצעירים שציירו את זה. אלה הם הספרדים שעינו אותנו, הפורטוגלים, ואנחנו הנה עכשיו נוקמים בהם. כן, ראשים מתגלגלים, זה לא בדיוק סצנה אופיינית לאומנות יהודית. עוד סצנה של הריגה וכולי, וחוזר בצורה די מפתיעה. ועוד סצנה מאוד מפתיעה, שהיא ייחודית לאמסטרדם, ואין אותה באף מגילה אחרת, לא שאני מכיר, ואם מישהו מכיר תתקנו אותי, זה ברית מילה המונית. אתם רואים פה 3 אנשים שוכבים, ויש יותר, ומוהל מעל כל אחד מהם. זה ממש דפיפי של כל אחד, והמוהל מעל איתו. והכתובת מתחת ורבים מעמי הארץ מתייעדים. אני אזכיר לכם שאלה אנוסים שהגיעו מפורטוגל לאמסטרדם. חזרו ליהדות, נימולו שם, כמה מבוגרים, חלק נולדו כבר באמסטרדם, אבל אלה שהגיעו מבוגרים או ילדים, נימולו באמסטרדם, וזה נפח לדבר מאוד מרכזי בהוואי שלהם. והנה זה בא לידי ביטוי דרך סיפור אסתר, בצורה מאוד מפתיעה, ורבים מעמי הארץ מתייעדים מפחד היהודים. כן, תראו כאן בפרט, נראה לכם פרט שתראו שזה, כל כלי המועל אפשר פה לראות, כן, ללמוד על כלי המועל, ואת הברית שהוא מבצע לו כאן, כן, מפשיל את המכנסיים וכו'. אני רוצה לראות לכם מכתב של אחד האנשים שחזרו ליהדות באמסטרדם, והוא שלח אותו מאמסטרדם למשפחתו, או בספרד או פורטוגל, לא ברור בדיוק, גספר מנדס דה ארויו, והוא כותב במכתב הזה, אני תרגום לעברית מהפורטוגלית, הטבעת המושג של עבודת האל בלבבותינו אין בדי. חוקי משה ניתנו לנו על מנת שנקיים אותם הלכה למעשה. אסור לאף אחד מאיתנו להשלות את עצמו שבמעשים טובים בלבד ניתן לכפר על חטאים, או אי קיום מצוות שניתנו לנו בידי משה. במיוחד, וכאן הוא מדגיש כאן, במיוחד חמור וחטא בל יכופר ולשאר בלתי נימולים. כל אחד מכם, הוא אומר לאנשים, למשפחות שעוד קיימות בספרד ופורטוגל, כל אחד מכם חייב לברוח במהירות האפשרית לארצות החופש, הכוונה להולנד או בלגיה, כדי שימולו שם את בשר עורלתו ללא כל דיחוי. כן, למרות שדרך אגב, לפי היהדות, אדם שלא נימול בגלל שלא היה מוהל בסביבה או בעיה אחרת, הוא לא נחשב בלתי יהודי. זאת אומרת, זה דווקא אספקט נוצרי פה, שגם אותו הם ימצאו, כי אדם שלא נטבל הוא לא נוצרי, אבל אדם שלא נימול, מבחינת ההלכה הוא עדיין יהודי. אבל הם לא חשבו על זה, אלא הם רצו לחזור ליהדות במלואה, וגם במיניאטורות, כמו שאמרתי, רואים את זה בצורה יפה. ולסיכום, באמת עד כמה זה חלק מהחיים שלהם. אנחנו רואים פה סצנות שמתרחשות כאילו באותה תקופה בבתי הכנסת, מרדכי מכנס את כל היהודים, קוראים לפני ארון הקודש הפתוח, עם ספרי תורה ספרדיים, עם המעילים האלה שנדבר עליהם אולי בהרצאה אחרת, מודים, ומרדכי נותן להם דרשה כמו ברב בבית הכנסת, כן, לבוש בגלימה וכו', נותן להם דרשה, ואז הם יוצאים לחגוג. הם מכינים מנות, הם מכינים זה, הם מכינים את כל הטוב, נקמו באויבים, הכל טוב, ולקראת סוף המגילה, מראים את כל השמחה, והנה הסצנה האחרונה שאני מראה לכם פה, ליהודים הייתה אורה ושמחה וששון, משתה ויום טוב, הם אפילו קצת שינו את הפסוקים, כדי לראות שבסוף הכל טוב, חוגגים, אוכלים טוב, מדליקים אורות, רוקדים, שותים יין, זה אפילו שופך לו את היין על הראש, והנה נגאלנו מאויבינו והכל בסדר, והגענו לנחלה ולחופש באמסטרדם המהוללה, שהיה כנראה שווה לעזוב בשבילה את ליסבון. זהו, זה הסיפור על רגל אחת, ואם יש שאלות אפשר לשאול. שלום היקר, תודה, תודה, תודה. אולי אני אשאל את השאלה הראשונה. כמה אנוסים הגיעו לאמסטרדם, וכשהם הגיעו, האם היה שם קהילה יהודית? איזו קהילה הייתה שם? אני מבין שלא היה להם תנ"ך, כי אחרת היה אינטגרציה בין שתי הקהילות, או משהו כזה. מה אתה יכול להגיד על המצב הזה?
אוקיי, אז ככה, אז לא הייתה קהילה בהולנד, לפני שהפורטוגלים מגיעים, לא היו בכלל יהודים בארצות השפלה, חוץ מבודדים שהגיעו פה ושם, אבל לא הייתה קהילה מסודרת. הגיעו בערך כ3,000 אנוסים לפורטוגל, והם לא בחרו, אני חוזר עוד פעם, לא באזמיר ולא בסלוניקי, הם העדיפו את הקהילה שלהם, של נוצרים לשעבר, כי היו להם מנהגים אחרים, הם לא דיברו לדינו דרך אגב, זה לא דבר שחלק מהתרבות שלהם, הם לא ידעו לדינו זה תערובת של דברים יהודים, והם ידעו רק או ספרדית או פורטוגלית, הם לא היה להם כאילו ניב יהודי, אותו הם איבדו לחלוטין, והם מקימים קהילה חדשה. לאט לאט היא מתבססת, בהתחלה 3 קהילות נפרדות קטנות, ואחר כך הם מתאחדות לתלמוד תורה, כפי שהם קראו לעצמם, ואז כשהם מתאחדים ומקבלים את כל המצוות, הם מאוד מאוד מקפידים עליהם, עד כדי כך, שכל מי שעובר העבירה הכי קטנה, הם עושים לו חרם. ידוע חרם שפינוזה המפורסם, אבל הם עשו מלא חרמות. כל יהודי שלא הלך, אנחנו יודעים את זה, כמו מחוזרים בתשובה בימינו, אתה חוזר ליהדות, ואתה אז מקפיד יותר אפילו מאנשים שהם בתוך המסורת ויודעים מה המגבלות, הם הטילו חרמות בלי סוף. אז הם היו כאילו מנותקת מבחינה זאת. טוב, אני פתחתי אפשרות לפתוח מיקרופונים ולשאול שאלות, אז אתם מוזמנים מי שרוצה לשאול. אני רק אולי עוד אוסיף שאת הרבנים הם הביאו למשל ממרוקו ומאיטליה. הרבנים הראשונים של הקהילה הזאת היו ממרוקו, מוונציה, מפז בעיקר וונציה, שהיו בהם קהילות ספרדיות, והם לימדו, ורק דור של מנשה בן ישראל, יש רבנים שהם כבר נולדו בקהילה. אני רוצה לשאול אליי, מישהו לפניי, כן. רגע, מי שלא רוצה לשאול, שיסגור בבקשה את המיקרופון. אפשר לשאול שאלה? כן, כן. אני יכולה לשאול? קודם כל הייתה הרצאה מרתקת, תודה רבה. השאלה שלי, אני יודעת שגם אצל יהודי אתיופיה, הם לא עשו את כל המסיבות וזה, הדבר היחיד שציין את פורים זה היה צום אסתר, שהיה גם הוא 3 ימים. עכשיו, בדרך כלל אנחנו יכולים להגיד שהמנהגים של יהודי אתיופיה די דומים למנהגים שמוזכרים בתנ"ך, ועצם העובדה שגם יהודי אמסטרדם, גם יהודי ספרד, ציינו דווקא את 3 ימים האלה, שכמו שאמרת, אני לא מכירה עדה אחרת, חוץ מהאתיופים שמקיימים אותה, מה זה אומר על המנהג הזה? תראי, תענית אסתר זה דבר רבני, אם אין לך קשר לתלמוד, אז זה לא תדע, על תענית אסתר של יום אחד. הם לקחו את הפסוקים מהתנ"ך, כמו שאת אומרת, גם האתיופים וגם האנוסים, אבל האנוסים לקחו את זה, היה להם את המנהג קודם של התענית אסתר, כי הוא מנהג תלמודי, אבל הם איכשהו העדיפו עליו דווקא לצום 3 ימים. אבל איך זה אבל מה, לא היה להם שום חגיגות, כאילו יש לנו מידע איך חגגו את פורים לפני הגירוש בספרד? אני אומר, בעיקר בצום. בעיקר בצום, אנחנו יודעים מה... לא היו חגיגות בספרד לפני הגירוש? לא, לפני הגירוש ברור שהיה, לא, אין ספק. אנחנו יודעים שהיה... ברור, אין ספק. תראי, את יכולה לראות בספרות רבנית, של שאלות ותשובות, על שאלות על פורים ופסח. גם זהו, גם הרמב"ם ואלה, כן. בלי ספק, אפשר ללמוד הרבה. תראה, לימודי ספרד ופורטוגל לפני הגירוש, אין הבדל מבחינה הזאת ביניהם, יש מנהגים, אבל בבסיס היהדות תלמודית. אבל בתקופה הזאת הם העדיפו את הקשיים יותר. כן. לא יודע, מקובל בפורטוגל לצום כל שני וחמישי, בייחוד אנשים. הם ממש יותר, ממש... עוד פעם, מתוך סיגופים ומתוך הלקאה עצמית על זה שהם לא יכולים לקיים את המצוות כמו שצריך, אז זה פשוט עצום, ובזה אינקוויזיציה לא כל כך יכלה לעקוב, הם לא יכולים לדעת מי בדיוק לא אוכל באותו יום, אז... אני רוצה לשאול,
זה היה לי מרתק לראות שגם מבחינה גרפית מבליטים את היסודות התיאטרליים במגילה, שאתה פירשת את זה, ואני בטוחה שהפירוש שלך נכון, בגלל שאני מזכירה לכם, זה אני כתבתי שהמגילה עצמה יש בה יסודות תיאטרונים, וזה גם פיתח אחר כך את המנהג של מחזות לפורים, מה שאצל האשכנזים פורים שפיל, אז גם אצל הספרדים הציגו בפורים את מגילת אסתר. עוד יסוד שפיתח את זה, ואני רוצה לשאול אותך, אם זה כבר היה באמסטרדם, מי שלא יכול היה להגיע לבית הכנסת, הבחורים שלומדי תורה היו באים אל הבתים וקוראים בקול רם את המגילה. זה היה כבר באמסטרדם שקוראים את זה? אני לא יודע, צריך לבדוק, אני מודה שאני יודע, אבל אני מניח שכן. אני חושבת שפשוט קראתי כבר, נדמה לי, המאה ה-17. יכול להיות, תראי, אם זה לצאת ידי חובה, והרבנים שלימדו אותם היו רבנים ספרדים מאוד מחמירים. כן. באמת ממרוקו וונציה, כמו שאמרתי, הם היו קיצוניים, ולימדו אותם להיות קיצוניים עוד יותר. כן. אז אני מניח שכן, אבל אני לא יודע בוודאות. בינתיים אני אומרת שבצ'אט כל הזמן יש תודות, והמילים החוזרות הן הרצאה מרתקת, ותודה. שלום, בכל התקופה הזאת לא נשמר הפורטוגזית בקהילות היהודיות באמסטרדם? לא, בוודאי שנשמר. הם המשיכו לכתוב בפורטוגלית עוד הרבה זמן, גם אפילו במאה ה-17, זאת אומרת, המאה ה-18, וכן, יש לנו הרבה כתבים בפורטוגלית. זה בעצם היה השפה יותר יומיומית שלהם, יותר מעברית. הרבנים, עד שהתעברו לכתוב בעברית, לקח זמן. גם כל הספרות והשירה, קמו מהם גם משוררים וסופרים, הם העדיפו לכתוב בפורטוגלית. מנשה בן ישראל כתב הרבה בפורטוגלית, כי הוא כתב גם בשפות אחרות, אבל, וגם בספרדית, היו ביניהם תראה, הרבה מהם הם משפחות שהיו ספרדיות במקור, והם גדלו בבית דובר ספרדי. אז היה להם גם את זה, והמשיכו, בפורטוגלית המשיכה להיות שפה שלטת. אתה תראה למצבות באמסטרדם, זה נושא בפני עצמו, רוב הכתובות, חוץ ממילים בודדות, הן לא בעברית, הן בפורטוגלית. טוב, יש עוד... רציתי לשאול... כן. רציתי לשאול לגבי השפה, ראשית להגיד שוב גם תודה רבה על ההרצאה, עוד נדבך של יהדות של אחרי גירוש, ולהתייחס דווקא לג'ודאו-אספניול, כי מעבר, הלדינו היא תוצר של גירוש וכולי, אבל לפני כן היהודים דיברו בשפה היהודדי שלהם, כמו היידיש וכמו האיטלקית היהודית וכולי. זה לא עבר איתם? לא עבר, תראי, אני אגיד לך, קודם כל על מה שאתה אומרת, יש כל מיני חילוקי דעות, ואני לא מומחה בתחום, אולי תמר יודעת יותר ממני. זה בחילוקי דעות. אבל לגבי האנוסים בפורטוגל, הם איבדו כל קשר עם יהדות, לא אסור עליהם, המנהגים שהם שמרו היו באמת בודדים וכאלה לא החשידו אותם יותר על האינקוויזיציה, ומה שגם קרה במציאות למען האמת, זה שהאינקוויזיציה מהר מאוד למדה מה המנהגים של האנוסים. אנחנו יודעים את זה פשוט מאוד, כשהיו מעמידים אותם לתשאול, לחקירה, כן, היו שואלים אותם את השאלות, ומזה אנחנו יודעים על מנהגים, כי הם כבר אינקוויזיטורים ידעו מה לשאול. אתה מסתכל למשל, במוצאי שבת אתה מרים דרוש לראות 3 כוכבים. כל השאלות כאלה שהם ידעו כאילו שזה סימן יהודי, או למשל יהודים נמנעו מאכילת חזיר. אז איך אתה מגלה את זה? אתה מגלה, ננסה לראות אתה שואל אותם איזה בשר אתה אוכל, מאיזה קצב אתה קונה, לאן אתה הולך, אתה רואה מה השאלות שהם שואלים, ולפי זה לומדים מה הם כן עשו כנראה בסתר, מה שהם יכלו לפחות. להחליף סדינים בשבת. היו נשים שזה היה מאוד חשוב להם, כל יום שישי להחליף את כל המצעים וכו' לשבת. אבל כשהאינקוויזיציה עלתה על זה, אז גם נזהרו בזה, ולא יכלו לעשות את זה בצורה פתוחה. אז עוברים, הם משנים, כל הזמן הם התאימו את עצמם לסביבה, לתקופות הקשות. כשהאינקוויזיציה התבטלה, אז כמובן
הדברים השתנו, האינקוויזיציה לא התבטלה עד המאה ה-19, עד 1821, אם אני זוכר נכון. האנוסים לא שמרו גם על אגדות של פסח? לא, אין אפילו אגדה, אין בכלל עברית. אין, הם ידעו, אנוסי בלמונטה, עד ששמואל שוורץ גילה אותם, ידעו 4 מילים בעברית, זה הכל. 4 מילים, הם לא ידעו עברית, העברית עבדה מהם. הם לא היו נימולים, הם לא ידעו עברית. תראה, למשל, הם הלכו לכנסייה, ואנחנו יודעים הרבה על בלמונטה, כי חקרו אותם וראיינו אותם, ויש לנו הרבה. אז יש כנסייה בבלמונטה, שהם היו הולכים אליה, אבל היה להם פתח נפרד. הם נכנסו, כל אדם בבלמונטה, כל התושבים שם, ידעו בדיוק מי הם האנוסים. כל אחד ידע. וכמובן גם הם ידעו. הם התחתנו רק בתוך עצמם. הייתה להם כנסייה נפרדת, הם ישבו בנפרד משאר הקהילה, אבל הם הלכו לכנסייה. בבית הקברות הייתה להם חלקה נפרדת. הם המשיכו חיי קהילה, גם כנוצרים חדשים בתוך קהילה נוצרית, והתחתנו רק אלה עם אלה. דרך אגב, בגלל זה גם היה להם הרבה פגמים גנטיים, כי אם אנחנו מדברים על מאות שנה של קהילה קטנה שהתחתנה רק בתוך אותן משפחות. אז זה גרם לבעיות גם כאלה, אבל כל אחד ידע מי הם האנוסים במקומות הקטנים, בעיירות הקטנות בפורטוגל, בערים הגדולות כמו פורטו, או ליסבון, או קוימברה, היה קשה יותר לעקוב אחריהם, אבל גם אנחנו יודעים היום על די הרבה, סך הכל, כי יש כאלה שפשוט סיפרו ותיעדו את עצמם, אז יודעים עליהם, אבל במקומות הקטנים, זה ממש הם חיו כשתי קהילות נפרדות, הנוצרים החדשים והנוצרים הישנים, מה שנקרא. טוב, יש עוד מישהו שרוצה לשאול? יש מקום לשאול על משלוח מנות בכלל, או שזה בכלל... על מה? לא שמעתי. משלוח מנות. כן, תראי, אבל משלוח מנות קורה רק באמסטרדם, לא לפני זה. אבל הוא קורה באמסטרדם. בוודאי, תראי, נו, הם חזרו ליהדות רגילה, וגם במגילות יש ציורים של משלוח מנות, זאת אומרת, בלי ספק. כן, משלוח מנות דבר שהוא קיים, זה מצווה רבנית, אז עוד פעם, כשהם חזרו ליהדות רבנית, הם חזרו לסדר המופתי, את רואה, מי שלא נימול, מי שלא שומר, הרבנים פשוט היו מחרימים, אני אומר עוד פעם, על דברים הכי קטנים, זה ממש מדהים לראות על איזה דברים באמת הם התנפלו על אנשים ונספו בהם וכו'. ודרך אגב, גם אפילו נישואי ספרדים אשכנזיים היה בעיה מאוד קשה באמסטרדם של אותה תקופה. הספרדים לא סבלו, לא רצו את זה. הם טענו למשל שהשחיטה האשכנזית היא לא מספיק כשרה בשבילם. מה שהיום נשמע אבסורד, אבל הם היו האליטה, האשכנזים היו פליטים מפולין, והיו מאוד עניים, ונחשבו ביניהם לא יהודים מספיק טובים, ולא שומרים מצוות כמו שצריך, כמו שהם חשבו שצריך, והם פשוט לא ניסו ככל האפשר לא להתחכך בהם. כל התופעות האלה הן קצת שונות לנו היום, כי... אבל עדיין הגדירו את עצמם כאנוסים, או כנוצרים חדשים, לא כיהודים. כן, הם הגדירו את עצמם, הם קראו לעצמם הנסיון, דהיינו האומה היהודית, והם גם טבעו ביטוי שזה, כאילו היהודי החדש אפשר להגיד, יוסף קפלן קורא לזה, הוא קורא להם הקהילה היהודית המודרנית הראשונה. מה זה יהודי מבחינתם? זה אדם שהוא מלומד, בעל כספים אם רצו אם אפשר, בקיא בהוויות העולם, לא מסתגר בגטו, קורא ספרות, יודע אומנות, מבקר במוזיאונים. למשל, רמברנדט מספר במכתבים שלו, מתוך 7 מכתבים ששרדו מרמברנדט, באחד מהם הוא מספר שכשהוא משתתף במחירות פומביות באמסטרדם לקנות אומנות איטלקית, המתחרים שלו הם יהודים ספרדים. והם ראו את עצמם כאנשי העולם הגדול עם דת יהודית. ולכן קפלן, כמו שאמרתי, חושב שהם הקהילה היהודית המודרנית הראשונה, פחות או יותר אפשר להשוות לניו יורק של היום או משהו כזה. זאת אומרת, גם אינטלקטואלים, גם מעורבים בכל דבר וכו', ורוצים להתפלט, ועדיין לשמור על היהדות שלהם בגאווה. טוב, ואנחנו מודים לך מאוד. היה מרתק, תודה, שלום, ונזכיר לכולם שבחודש הבא אנחנו נפגשים ב4 לאפריל,
ותודה רבה לכולם על ההשתתפות, ולהתראות. להתראות, תודה. כל טוב, להתראות. תודה רבה, חג פורים שמח. חג פורים שמח. שמח לכולם, בדיוק. חג שמח.